דבר אביב פלד, אני המפקד האחראי כאן. אפשר לסיים את האירוע עכשיו ללא פגיעה מיותרת בחיי אדם. שחררו את כל מי שנמצא בפנים, או שנאלץ להיכנס עם כוחות גדולים. לירון אמר שתתקשר ברגע שתתעורר. אוקיי. אני חסם להרוס. אוקיי. זה בסדר שאני אשאיר אותך איתו? כן. אולי אל תדברי איתו. תארת עצמך מה יקרה לך כשכל זה ייגמר? אני לא דואגת. אדם יודע מה הוא עושה, אני סומכת עליו. עשה טעות. טעות גדולה. זה ייגמר רע מאוד. זה הליך פורמלי, מישהו מבני המשפחה צריך לזהות לפני ש... מכניסים לארון. גם צביקה יכול לעשות את זה. אני יודעת. אתה דואג לי, אתה חושב שאני לא אעמוד בזה? שמואל היה כל כך מלא חיים, לראות אותו ככה, אז אני לא בטוח ש... הוא היה בעלי 35 שנה, אני רוצה להיפרד ממנו. גיאורה. שלום טובה, מה שלומך? שואלים אותי את זה הרבה ביומיים האחרונים. נותן לי תשובה. אתה היית כמו עוד בן שלו. כן. אוקיי, שנעשה את זה. כן. אני רוצה להיכנס לבד. דווקא אני חושב שברגעים כאלה אני אצלך... אני מעריכה את זה. אבל כפי שאמרתי קודם, אני רוצה להיפרד לבד. טובה. אני נכנסת לבד. תמסור לו. אני עשיתי את החלק שלי. ואתם תשמרו עליו. בריא ושלם. היי שיעוש,
מה נשמע, מותק? בסדר. ישן טוב? כן. כמו של אבא שלי. כמעט. תראה, היום בצהריים יחליפו לי את אלה, ואז יהיה בדיוק כמו של אבא. לפני כמה ימים הוא אמר לי שהוא לא צריך אותם יותר. איך לא צריך אותם יותר? למה הוא התחפש בפורים? לדורה? הוא קצת אוהב את דורה, נכון? מי יודע? שירה, בוקר טוב. בוקר טוב. נו, איך המיטה החדשה? כיפית. יש לך קערה עם קורנפלקס במטבח. תודה. מתרגש? מה זה מתרגש? זאת התחושה הזאת שאתה מנסה להסתיר. אה. אז כן. תנסה ליהנות היום. יהיו לך עוד הרבה ימים לדאוג. זה היום שלך. אני לא הייתי שורד יום בלעדייך. מה עם אדם? נראה לך שהוא יספיק להגיע? לא, לא נראה לי. יש לו דברים יותר חשובים על הראש. הוא אמור לאסוף את שירה רק אחרי צהריים. החבר הכי טוב שלו מקבל דרגה, זה גם חשוב. אני בטוח שהוא שמח בשבילי. Attack in the Middle East. Boyle said in a press conference that he does not have any intention of sending British soldiers into the Middle East. The president of the United States and European leaders, including the German chancellor, expressed disappointment to Boyle's decision. They said it was important for all Western countries to create... רכבים. ציון ונצר ברכב שלי. אני אלמד את המסרה. אתה נוסע מאחוריי. אם יש בלגן, אתה נעלם. גיא, לא משנה מה, אתה מנתק מגע, תמשיך לגבול בלעדיי. יהיה בסדר. אחרי כל הבלגן שבוע שעבר, סוגר לנו מכסה לשנה הקרובה לפחות. גבול בירדן, אנחנו חוברים למוסה, הוא מלווה אותנו משם. ציון ושרה מחזירים את הרכבים, מוסה מכניס אותנו לתוך ירדן. אחרי שנכנסנו, יש לנו 20 דקות. בשטח מדברי, חשוף לגמרי. זו... נקודת התורפה שלנו. כן. האזור הזה מדאיג אותי. אחר כך יש לנו רק עוד רבע שעה, ואנחנו מגיעים לזה תעופה של יד אמן, ולמטוס שמחכה לנו. אנחנו לא צריכים להסתתר יותר. מזכרת.
הספירה הזאת, זהו לדעתי. נעשה אולי עוד אחת לפני, אבל כמעט סיימנו. את מאמינה? לא ממש, האמת. לא ממש מאמינה. גם לא ממש סיימנו. נכון. אבל כשרואים את קו הסיום, מקבלים את הכוח לגמור את המרוץ, לא? כן. אתה לבד? כן. אני לא יודע איך להגיד לך את זה. אני חושב שנצר חי. מה? האדם סובב את כולנו. מה זאת אומרת נצר חי? אני לא יודע, אבל האיש שהם הולכים לקבור זה לא שמואל נצר. אליהו, אתה איתי? עוד רגע נכנסים אל האנשים של ריג'נט קורפ. אנחנו אמורים לעבור על ההסכמים לקראת חתימה. אתה תופס את המשמעות של זה. אני אמצא אותו. מי עוד יודע על זה? אשתו. טוב, הנצר. כן, אבל את תדאג, יש לה כנראה סיבה. אשר שבו שאדם שיקבר זה בעלה. כן. הם כבר אחרי אספרסו והכל. אליהו. אני אמצא אותו. אני מבטיח לך, אני אמצא אותו. תכניסי אותם. אם אני נופל, אתה נופל יחד איתי. וולקאם, וולקאם, וולקאם. אף אחד לא נכנס לפה, ברור? ברור. אחי. מוכנה להשתלה. אדם, הגוף שלה מאוד נחלש מהטיפול האחרון. הערכים שלה נמוכים. מה עם נצר? הוא קיבל זריקת נופוגן? כן, היום בבוקר. ציון חזר מבית חולים. אמור להיות כאן תוך חצי שעה. אני מת כבר להיות על המטוס הזה. אתה תהיה. עוד מעט. חברים, ימים לא קלים עוברים על כולנו. לפני שאנחנו אנשי חוק, אנחנו אזרחים. המדינה שלנו קוברת השבוע ראש ממשלה. כולם כאן בחדר יודעים כמה אבדה גדולה. שמואל נצר היה אחד האנשים שידע והאמין שמשטרה טובה נמדדת בחומר האנושי שלה. משטרה טובה צריכה מפקדים טובים. זה אמנם מיץ, כי כולנו בתפקיד, אבל אני רוצה לאחל הצלחה לאמסלם. בטוח שאתה תהיה מפקד ימה מצוין. סלם. טוב, אחרי שאנחנו משתקרים פה מהמיץ, אני רוצה להגיד כמה דברים. זה לא סוד שאני נכנס לנעליים גדולות, למרות שהוא לא יכול להיות פה מסיבות אישיות. אדם היה מפקד שכולנו למדנו ממנו הרבה, בעיקר את היכולת לזכור שמתחת למדים כולנו בני אדם. אני מודה שמתחת למדים שלי יש בן אדם שמתרגש מאוד להיות חלק מהיחידה הזאת, להוביל אותה ולעמוד בסטנדרטים הגבוהים שישאיר אחריו אדם רובין. שיהיה בהצלחה. לחיים. שירוש. היי, אמא, מתי אתם באים? עוד מעט, מאמי שלי. ואת לא ישנה היום בבית חולים? לא, מאמי, אני איתך. יופי. מה שלומך? בסדר, ירון קנה מיטה חדשה, והוא אמר שזו המיטה שלי. עכשיו, כל פעם שאני אבוא אליהם, נדב לא צריך לישון איתם. נדב בטח שמח, אה? נדב תמיד שמח. ילד מוזר. למה זה מוזר בעינייך? סתם. טוב, סבתא של נדב לקחת אותה מהסופר.
טוב, ממילא. אני ואבא עוד מעט נבוא לאסוף. גם דוד גיא בא. טוב, ביי, אמא. ביי, ממילא. מה איתה? בסדר, לא יודעת. אני נורא מתגעגעת אליה כבר. גם אני. אופה. מה עם הבר מצווה שלי? כן. כן, זוכרת. חליפה טורקית, שפה מפתחה. תקשיב, הייתה כל כך נכון. אני יודע, אני יודע. היי. אני יודע. האיש הזה שהרג אותו. אתה יודע מי זה? לא. שירה שאלה אותי אתמול איפה סבא. מה אני אמורה להגיד על זה? הוא מת בגללי. היי. נטע, תסתכלי עליי. גם בכל החיים שלו סיכן את עצמו בשביל המדינה. אם הוא היה פה עכשיו. את יודעת מה הוא היה אומר? הוא היה אומר שבסוף הוא מת בשביל מישהו הכי אהב בעולם. אנחנו. מה? מה עשיתם איתו? אני לא יודע למה אתה מדבר! איפה הוא? אני לא יודע כלום, אני רק עזרתי לציון! מי זה ציון? הבחור שעובד עם חדר ביתים! איפה הוא? אני לא יודע! איפה הוא? אני ראיתי אותו מעמיס בחניה! Okay. Well, everything looks great. I'll send it to my people in London. Sure. Give us a few moments alone. I'd like to clarify a few things that aren't written. Go ahead. My employers. They're serious people, as you know. We expect full transparency from you. I think I've proven myself already. Shmuel Netzer is going to be buried in 2 days. His replacement is in my pocket. Trust me. We are going to make a lot of money. Trust makes you wait for other people's mistakes. I wouldn't want to discover that the person I'm in business with is hiding things from me. Of course. Of course. Yeah.
אם הייתי רוצה לפגוע בך, כבר הייתי עושה את זה מזמן. זה רק יטשטש אותך, שלא תעשה לנו בעיות. אתה מתכוון לקחת ממני את מה שאתה צריך, ו... אחרי שאני מסיים את התהליך, אתה אדם חופשי. אני לא פה בשביל להעניש אותך, שמואל. אני פה בשביל להציל את אשתי. אתה יודע, אדם, כולם טועים בסוף. גם הטובים. גם אתה תעשה טעות. טעות גדולה. ותצטרך לתת דין וחשבון כבד למה שעשית. אתה קודם. ציון. אדם, אני בדרך. מעולה, אני מחכה לך. נשאר על הזנב שלי, עמד שם עם החוץ לעיר. ציון, תציץ בחוץ, תראה אם אתה רואה משהו. יש שם איזה רכב תקוע, הוא לא זז. ציון, כנס לרכב! נצר בורח, נכנס לסמטה. ננסה להקיף מלמעלה.
תחכו ברכב. מה גיורא? אני רוצה שתיקח אותן תעופים פה עכשיו. אנחנו חייבים לעוף מפה. יש שם רכב תקוע. חבר! חבר, בוא. אנחנו נתקוף אותך, בוא. יצר ברח. מה זאת אומרת ברח? איפה אדם? אדם אחריו. מה קורה לה? נטע? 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 גיא? גיא, תעצור! אין מצב, אני לא יכול לעצור עכשיו. היא חייבת חמצן, תעצור! תעצור! אני יוצר, אני יוצר. תעמדי על הרגליים. ציון! גיאור, בסביבה. אנחנו לא יכולים להישאר. כנסו לבית הזה, תבלי את המפתחות של האדם. אני מזיז את הרכבים ואני בא. פעם אתה מנסה אותי, אתה מת. איפה אתם? תקשיב, נטע, היא לא הרגישה טוב, היינו חייבים להוציא אותה מהרכב. שרה וציון לקחו אותה למבנה ב...
מהצד המערבי. של השכונה, בית נטוש כזה על גבעה, אפשר לפספס אותו. אני בדרך לשם. זוז. איך את מרגישה? יופי. זוז. מה זה המקום הזה? זו הייתה פעם ישיבה גדולה. ציון, יפי! קצת יותר טוב. עוד פעם, אני פתוח את הדור. אחד. אני בסדר. כן? אני בסדר. בטוח? אנחנו צריכים לחזור לרכבים. לא בטוח כאן. תשאי את זה, אני כאן. גרמניה אישרה את הגעתה ללוויה של ראש הממשלה שמואל נצר, מערך האבטחה. מה את אומרת, הנצר? מה יש להגיד? יכולה לך. בן אדם, גיבור מלחמה, בסוף הלך בניתוח. זה מפחיד. בן אדם, זה קורה כל יום הדברים האלה. חרם, דווקא אהבתי אותו. שלום, 60 במוקד. תן 60, עבור. יש לי קריאה מרחוב יונה 81, תשמעו עיריות. בדרך.
מקבל, אנחנו במקום האירוע נכנסים לבדוק. שוטרת נגחה בתרובה, שוטר פצוע. אתה יכול לסיים. נרדם? כן, הוא היה גמור. תגיד, מה עם שירה? לא יודע מה להגיד לך, הוא לא עונה לי. טוב, תיקח אותו למיטה, אני אסיים פה. שירה? אבא? זה לא אבא, מאמי. אבא מתעכב קצת, טוב? הולך צחצח שיניים ולך למיטה. איפה אמא ואבא? הם מתעכבים קצת. בואי, מאמי. הופה. אני לא מפסיק לחשוב עליו, על האדם. באיזה חוסר אונים הוא נמצא עכשיו. אשתו גוסס לו מול העיניים והוא לא יכול לעשות שום דבר. אני משתגע מזה שאני לא יכול לעזור לו. הלוואי והיה לי חבר כמוך. אני יודעת כמה שאתה עוזר לו. והוא יודע את זה. מה זה הלוואי? אנחנו נשואים, אם שכחת. אני בעלך, נעים מאוד. לא שכחתי. ובגלל זה המשימה שלך היא לא לשכוח שיש לך יחידה על הראש, אבל גם משפחה. תשוקה, אני שומר על עצמי. אני מבטיח. ליד ירושלים, לא ממש מבינים מה קורה.